אני לא מאמינה שזה קרה לי, הסיפור שלי כמו סיפור מהסרטים, רק שהפעם זה היה אמיתי. שלום, שמי דינה, אני בת 36, ואני גרה בעיירה קטנה בגליל התחתון, מקום שקט שבו כולם מכירים את כולם, והרחובות מלאים בריכות של עצי זית ופרחי רימון. תמיד חשבתי על עצמי כאישה יציבה, עם חיים מסודרים ומשפחתיים, אבל באותו סתיו גורלי, החיים שלי השתנו לנצח. אני נשואה לאורי, מהנדס רציני ומסור, האיש שתמך בי בכל דרך אפשרית. אנחנו חיים בבית ישן ומקסים ברמת ישי, עם גינה קטנה שבגדלים עצי פרי. אבל בתוך השגרה הנעימה הזאת, משהו בי התחיל להיחנק. זה התחיל כשקנינו כלב גדול ומרשים, כלב מסוג קנקורסו, שקראנו לו רון. רון היה חיית פרא עם לב ענק, אישיות חזקה ומגן אמיץ על משפחתנו. באותו זמן חזר לחיי חבר ישן, רוני, שלמדתי איתו באוניברסיטה בתל אביב לפני שנים רבות. רוני עבר להתגורר באזור שלנו לאחרונה, והציע לעזור לי לאמן את רון. רוני לא היה כמו בעלי. הייתה בו אנרגיה פראית, ריח אור ופרפיום חריף, משהו מסעיר ומסוכן כאחד. כל מפגש איתו היה טעון, מלא במתח בלתי נראה שהרגשתי עד לעצמות. בערב אחד, כשאורי היה עסוק בפרויקט בירושלים, רוני הגיע לאימון עם רון. לבשתי סמלת ריקות צמודה בגווני קפה עם חלב, ומגפיים גבוהים על עקב דק, עם רצועה עדינה סביב הקרסול. נעליים שגרמו לי להרגיש שברירית וחשופה, אבל גם מושכת. רוני לא הביט בכלל בכלב, אלא בי, איך הידיים שלי משחקות עם הקולר, איך אני מתקנת את הצווארון של הסמלה. רון, כמו שחש ברגע של המתח בין שנינו, נשם בכבדות, והביט ברוני כהכרה בבזיר. עברנו אל העורבה הישנה לקחת ציוד לאימון. האוויר היה מלא בריח של קוצים יבשים ואבק. כשידינו נגעו במקרה כשהרמנו רצועת אור כבדה, חשבתי שחשמל עבר בגופי. רוני לא נרתע, ועיניו זזו לאורך קו הצווארון שלי, וגרמו לי לחיי להאדים. זה היה הרגע שבו משהו בינינו התחיל להתפרץ, משהו אסור שהרגשתי שאני לא רוצה לעצור אותו. התחלתי לחכות לביקוריו יותר מאשר לחזרת בעליי. הסתיו ברמת ישי היה גשום וקריר, ואורי נסע לשבוע עבודה בחיפה, השאיר אותי לבד בבית הגדול. השקט היה כבד, ורק צליל תפיחות רגליו של רון על פרקט הבית הזכיר לי שיש חיים מסביבי. באותו ערב התלבשתי בקפידה, למרות שידעתי שרוני הוא היחיד שיראה אותי. לבשתי גרביון עם דקים עם תפר קלאסי מאחור, וסמלה שחורה משי, כמעט עד הברכיים, עם קרדיגן עבה על הכתפיים כדי לא להתקרר. המגע בין משי לרוח הקרה עורר בתחושה מיוחדת, פטיש קטן שלי למצבי האור. רוני הגיע כשחשיכה כבר כיסתה את הגינה. נכנס, מנער טיפות גשם ממעיל האור, ומבטו ננעץ ברגליי. עמדתי על קצות האצבעות, מנסה להוציא רצועת אור חדשה לאימון מהמדף העליון. קולו היה נמוך ומעט צרוד. את צריכה עזרה? הוא התקרב קרוב מדי, הרגשתי את חום גופו ואת ריח האור הרטוב שלו. במקום לקחת את הרצועה, ידו הניחה בעדינות על ידי, ועמדנו שם במעבר הצר של העורבה, שבו ריחו של שעווה ואור עתיק מילא את החלל. הסיכונים שאת לוקחת, דינה, הוא לחש, אבל בעיניו לא היה הזהרה, אלא אתגר. סובבתי את ראשי, ועקביי הצער חלק על הרצפה החלקה. רוני תפס אותי במבוטניים, ובלב הרגע נכנס רון, ועמד בינינו. הכלב לא נבח, אבל נוחותו הכבדה ונשימתו הכבדה הוסיפו למתח הפרימיטיבי ששרר בינינו. רוני לא שחרר אותי. ידו החלקה על סמלת המשי, עברה על קו הירך שלי, ואני הרגשתי שהמשחק שלנו הופך למסוכן. כאן, בין הכלב הנאמן, הגבר המסוכן ואני, נוצר קשר שאי אפשר להסביר במילים. אינטימי, עמוק, וטוטלי טעות. הייתי מתוחה כמו מיתר, מוכנה להתפוצץ מכל נגיעה. כשרוני הלך, הוא הסתובב בדלת ואמר, מחר בחווה ליד האגם. תגיעי, ידעתי שאגיע, למרות החששות הגדלים בתוכי. הבוקר שהגיע למחרת היה אפור וקריר, עם רוחות חזקות שנשבו בין עצי הזית והחרובים שמקיפים את החווה הקטנה ליד האגם בכנרת. החווה הייתה נטושה, עם דלתות עץ ישנות שקרסו מעט, וסביבתה מלאה בארמות חציר מיובש ששימשו פעם לאכלוס סוסים. רוני בחר במקום הזה בדיוק בגלל הפרטיות שהעניקה לו,
רחוקה מעיניים סקרניות ומרחשים של שכנים. הגעתי לשם ברכב הישן שלי, דינה, לבי פעם במהירות שאי אפשר לתאר. הרגשתי איך הידיים שלי רועדות מעט על ההגה, ואני מנסה לשמור על קור רוח, למרות שהתחושה הפנימית שלי הייתה כאילו אני עומדת לצלול אל תוך משהו לא נודע, מסוכן ומפתה כאחד. בחרתי במראה ששילב אלגנטיות עם נגיעות של פרובוקציה, חצאית אור צרה עד הברכיים עם שסע גבוה בצד, וחולצת שיפון שקופה למחצה בגוון פודר הרכה. על הרגליים נעלי עקב דקיקות עם רצועות דקות שהדגישו את כימורי כף הרגל שלי, והפכו אותי לפתיינית שברירית. ברגע שהכנסתי את הרכב אל החווה, הריח של החציר, השעועית היבשה והאוויר הצח של הטבע עטפו אותי. רוני כבר היה שם, עומד לצד רון, מתרכז באימון הכלב. כשהוא הבחין בי, עיניו נעצמו לרגע, ואז הביט בי במבט כבד, מלא במחשבות. הוא לא חייך, לא אמר דבר, רק השאיר מבטו ננעץ בי כאילו שפט אותי על בחירתי להגיע למקום כזה. באמת הגעת ככה לכאן? הוא שאל, והצביע על נעלי העקב שלי שקברו בתוך החציר היבש. זה לא מקום לנשים עירוניות ועדינות, אמר בקול עמוק, מלא באי הסכמה אבל גם בסוג של התרגשות סמויה. רוני ניגש אליי בפתאומיות, ללא התראה, ומשך ברצועה הדקה של הנעל, גרם לי לאבד את האיזון ולהישען על כתפו החזק. המגע שלו היה סמכותי, כמעט בעל אופי אישי, ועם כל צעד שעמדתי עליו יחפה על החציר הרך, הרגשתי איך החום של האדמה מתערבב עם האור שלי, מעורר בתחושות פרימיטיביות וחדשות. הוא התחיל להראות לי טכניקות חדשות לאילוף רון, איך לשלוט עליו מבלי להשתמש בכוח אלא בהבנה עמוקה של טבעו הפיראי. הוא נתן לי רצועה קצרה, שרשרת מתכת דקה, והורה לי לשמור עליה חזק. רון, שהרגיש את חוסר הביטחון שלי, החל לקפץ סביבי, נוגע בי בגופו הגדול, והשתולל כאילו מנסה לשחק, אך היה ברור שזה חלק מהאימון. ברגע אחד, איבדתי את שיווי המשקל ונפלתי על ערימת החציר. רוני לא מיהר לעזור לי לקום. הוא עמד מעליי, מביט בי כשאני מנסה להתאושש, הסמלה שלי התהפכה מעט, חושפת את אור הברכיים החלק והעדין. הוא אמר בקול שקט אחד, תראי איך הוא כפוף לאינסטינקטים שלו, דינה. חיות לא יודעות לשקר, בניגוד לאנשים. את הרי גם רוצה לשבור את הכבל שבנפש שלך, נכון? הוא קרא על ברכיו לידי, וידו, הריחנית באור וטובה מטיפות הגשם שעדיין נלוות לו, נהגה לגעת בקרסוליים שלי, מטפסת לאט על משי הגרביים הדקים. עיניי נסגרו, ונתתי לעצמי להיסחף לרגע האסור הזה, למגע שהפך את האוויר סביבנו להווה כבד ומלא תשוקה. בדממת העורבה נשמע רק נשימותינו הפרועות וצלילי הגשם המתנפצים על הגג. הרגשתי איך אינטימיות אסורה זו, בתוך חיק הטבע והכוח של רון, משנה אותי לנצח. היינו על סף טעות שלא ניתן יהיה לתקן. האוויר היה כל כך כבד, כאילו אפשר לחתוך אותו בסכין. ברק אחד פיצח את החשיכה לרגע, חשף את הברק בשרשרת על הקולר של רון, ואת הניצוץ הטורף בעיניו של רוני. הייתי כלואה בתחושה מתוקה ומסוכנת בו זמנית. החולצה השיפונית שלי נפתחה מעט, חושפת את עצמות הבריח הרגישות שלי, והמשי נדבק לאור הרטוב. רוני צמצם את המרחק בינינו למינימום, והניח יד קרה על צווארי, שם מצנץ טבעת כסף שגרמה לליבי להחטיא פעימה. האם בעלך התקשר? לחש קרוב לאוזניי. נשימתו הייתה חמה וכמעט נוגעת בי. לא, הוא יחזור רק מחר, נשפתי, נמסה בתוך הרגע, מחוברת על המתח ששרר בינינו. הוא חייך במרמז, הורה לי לכרוע על ערימת החציר, והורה לי בעצמי לסגור את הקרס הכבד של הרצועה של רון. הידיים שלי רעדו כשנגעתי באור הגס ובפרווה החמה של הכלב. רון עצר, שריריו מתוחים תחת האור, כאילו גם הוא חשב את המשמעות של הרגע. לבושי בחצאית האור הצמודה והעירומה ברגליים, הרגשתי חסרת הגנה לגמרי מול שני הגברים האלה. פתאום דלתות העורבה נפתחו עם צרימה חזקה. על הסף, מואר ברק של ברק, עמד אורי, בעלי. מעילו הרטוב נדבק לגופו, וצלליתו נראתה מפחידה ומונומנטלית. השקט ששרר במקום היה כבד יותר מכל רעם. מבטו נעצר עליי מפוספסת, יחפה, בחולצה מפוררת, כרואה לסכך בין רוני ורון. מבטו עבר ליד של רוני שעדיין נח על כתפיי. דינה, קולו היה שקט, אבל נשמע כמו זכוכית מתנפצת. ניסיתי לקום,
התבלבלתי בשולי החצאית. רוני לא זז, רק לחץ חזק יותר על כתפיי, כאילו מאתגרת בעל הבית. רון, שהרגיש את הזעם של אורי, גנח עמוק, והרעיד את החזה שלי. העולם שבניתי כל כך בקפידה התמוטט תחת קולות הגשם המתפוגגים. בעיניו של אורי ראיתי לא רק כעס, אלא תהום של בגידה. הוא עשה צעד קדימה, אגרופו התכווץ עד שהעצמות הלבינו. אורי לא צעק, בשקט שלו הייתה אימה גדולה יותר מכל צעקה. הוא נכנס פנימה, וכל צעד שלו על הרצפה העץ הקשה נשמע כמו פטיש על ליבי. עמדתי, מחזיקה את הצוואר הקרוע של החולצה, מרגישה איך הסכך הדוקרני נדבק לאור החשוף של רגליי. הפטיש שלי לגעת באור הפך עכשיו לכלי עינויים. איך את מאמנת את הכלב הזה? דינה, שאל בקול קר, ריק מאמונה. מבטו נע על רוני, שהסיר את ידו לאט, במרירות גלויה. רוני סידר את מעילו, והביט באורי בזלזול. פשוט תקועים כאן בגלל איום, אמר בקול רפה, אבל מראהו ותנועותיו לא התאימו למילים. רון, שהרגיש את המתח העצום בין שני האנשים האלה, החל להשתולל. לפתע הוא ניגש לרוני וניסה לתקוף, אך רוני דחף אותו בחוזקה. זו הייתה הפעם הראשונה שאורי הפגין אגרסיביות כלפי הכלב. רעדתי. נעלי האור שלי נשארו בפינה, כמו שריון שנפל בקרב שהפסדתי. לך מפה, רוני. עכשיו, אמר אורי, מבלי להסיר את המבט ממני. כשהדלת נסגרה מאחוריו, השאיר אותנו באפלה, עם רשרוש הגשם שנחלש. אורי התקרב אליי, אחז בסנטר שלי, וחפה עליי להסתכל לתוך עיניו. שם הייתה עומק של כאב, כזה שגרם לי לרצות להיעלם. אני האמנתי לך יותר מאשר לעצמי, לחש. חיפשת ניצוץ, דינה? את מבינה מה שריפת? את הבית שלנו. הכל בשביל ערב אחד של בוץ ושקר? רציתי להסביר, להגיד שזו הייתה רק חולשה, שאני עבודה בין הפנטזיות שלי על שליטה וכפיפות, אבל המילים נתקו בגרון. אורי שחרר אותי, פנה אל היציאה, ואז הסתובב. אני לא יודע מי את, אמר, ועיניו ברקו באור החשוך. האישה שהתחתנתי איתה לא עומדת כאן יחפה, מול זר, ומאפשרת לו מה ששייך לי. ארוזי את הדברים שלך. אבל תזכרי, יש משהו שאת עדיין לא יודעת על רוני, ועל הסיבה שהוא באמת נכנס לחיינו. תשאלי אותו על המשימה שלו לפני שהוא הרס לנו את המשפחה. הוא נעלם לתוך הלילה, ואני נשארתי לבד בעורבה, עם רון שמתנשם בשקט לרגליי. המילים של אורי על המשימה של רוני הדהדו בראשי. מה עם כל זה, מהפגישה הראשונה עד הסערה הזאת, היה רק חלק ממשחק אכזרי של מישהו אחר? אני יושבת עכשיו בחדר השינה שלנו בבית ברמת ישי, והרוח הקרירה של סתיו נכנסת מבעד לחלון הפתוח. האור החיוור מחלון הרחוב משתקף על הקירות, ואני לא מצליחה להפסיק לחשוב על מה שקרה אתמול בעורבה. הלב שלי דופק מהר, ואני מרגישה כאילו כל עולמי מתפורר לאיתו. אני דינה, בת 36, נשואה לאורי, האיש שחשבתי שאני מכירה כל חיי. אבל עכשיו, אחרי העורבה, כל מה שהכרתי עומד על סף התמוטטות. הלילה לא היה פשוט. כשאורי עזב את העורבה, אני נשארתי עם רון, הכלב הענק שחשבתי שיהיה לי שומר ונאמן, אבל עכשיו נראה שהוא חלק ממשחק מסובך שאני אפילו לא מבינה את חוקיו. המחשבות שלי מתערבבות על רוני, על אורי, על מה שהכלב הזה מרגיש. רוני, עם האנרגיה הפרועה שלו, הריח של האור והגשם, והעיניים הטורפות, הפך להיות דמות קשה להיסחף אחריה, אף על פי שידעתי שזה מסוכן. אני זוכרת את המגעים, את האוויר הכבד בעורבה, את התחושה של המשי על האור שלי, את הקרירות של טבעת הכסף על צווארי כשהוא נגע בי. זה היה כמו חלום רע שהתגשם, משהו שידעתי שאני לא צריכה להיכנס אליו, אבל לא יכולתי לעצור את עצמי. עכשיו אני תוהה, למה דווקא אני? למה דווקא עכשיו? ואיך זה ייגמר? היום, כשהשמש לא מצליחה לחדור דרך העננים, אני מרגישה שהבית שלנו כבר לא אותו מקום. האמון בין אורי לביני נשבר, והסודות של רוני, האיש שהגיע לחיי פתאום, זורעים ספקות עמוקים. אני שואלת את עצמי אם אי פעם אוכל לשחזר את מה שעבד, או אם החיים שלי יישארו לעולם קבעו לאותם רגעים של תשוקה אסורה ובגידה. רוני לא ענה לטלפון אתמול,
ואני מרגישה איך כל דקה שעוברת מחזקת את התחושה שאני עומדת להישבר. הלב שלי מתמלא בכאב, ואני לא יודעת אם זה הכאב של האהבה שנשברה, או הפחד מהלא נודע שממתין מעבר לפינה. אני מתיישבת ליד החלון, ומסתכלת על הגינה הקטנה שלנו, על העצים שהיו עד לא מזמן סמל לשקט וליציבות. עכשיו, כל עלה שנופל מזכיר לי את מה שהלך לאיבוד, את האמונה, את השלווה, את הבית. ואני מבינה שהסיפור שלי רק מתחיל, ושהדרך קדימה תהיה ארוכה, מסוכנת, ואולי אפילו בלתי הפיכה. האם אוכל למצוא את האמת? האם אוכל להציל את מה שנשאר? או שהכל יישרף כמו העצים בשדה אחרי סופה? רק הזמן יגיד, אבל עכשיו אני לבד, עם הסודות שלי, עם הכאב שלי, ועם הכלב שמהווה חלק בלתי נפרד מהמשחק הזה שנקרא החיים שלי. הגשם המשיך לטפטף בקצב איטי, מצליף על גגות הבית ברמת ישי, כשאני עומדת על המרפסת ומביטה אל השמיים האפורים. הלב שלי כבד, והתחושה של חוסר הביטחון משתלטת על כל חלק בי. אני דינה, אישה שנראית יציבה ומאוזנת, אבל בפנים אני מרגישה כמו על חבל דק התלוי באוויר, ממתינה לי נפילה. מה שהיה נראה פעם כהבטחה לשגרה של לבה, הפך לסחרחרה של רגשות סוערים וסודות מסוכנים. בשבוע שקדם לאותו ערב גורלי, חיי המשפחה שלנו היו רגועים יחסית. אורי התעסק בפרויקטים גדולים בהייטק בתל אביב, ואני טיפלתי בבית, ברון ובגינה שלנו. אך משהו בי כבר החל להשתנות, משהו עמוק שדרש שינוי, הרפתקה, אפילו סיכון. כשרוני חזר לחיי, עם האנרגיה הפראית שלו והכוח המסתורי שקרן ממנו, הרגשתי שמשהו מתעורר בתוכי, משהו שידעתי שאני לא יכולה להתעלם ממנו. ההיכרות המחודשת עם רוני לא הייתה מקרית. הוא הגיע אליי עם הצעה לעזור לי לאמן את רון, הכלב הגדול והחזק שלנו. בהתחלה חשבתי שזה רעיון טוב, מישהו שמבין בכלבים, שמסוגל לשלוט בכוח הפראי של רון. אבל מהר מאוד נוכחתי לדעת שזה הרבה מעבר לאילוף כלבים. היה שם משהו אחר, משהו עמוק ואפל, שמשך אותי אליו כמו מאש. אני זוכרת את המפגש הראשון שלנו בעורבה, הישנה ליד האגם. רוני לבש מעיל אור שחור, וקרן ממנו ריח של גשם ופרפיום חריף. עיניו היו חדות, מחודות, והוא הביט בי כאילו הוא מזהה בי משהו שלא ידעתי שיש בי. אני לבשתי חצאית אור צרה, וסמלה שקופה למחצה, נעלי עקב עם רצועות דקות שהדגישו את כימורי. כל המראה הזה היה עבורי כמו מסכה, דרך להרגיש חזקה ומושכת, אבל גם פגיעת, חשופה. למרות כל האזהרות הפנימיות שקראתי לעצמי, המשכתי להיפגש איתו, להקשיב לקולו הנמוך, להרגיש את הנוחות שלו קרובה אליי. רוני ידע איך לדבר, איך לשחק עם הרגשות שלי, איך לגרום לי להרגיש מיוחדת, רצויה, אפילו כשכל העולם סביבי התמוטט. האינטימיות בינינו, בתוך העורבה, עם רון שצפה בכל תנועה, הייתה טעונה במתח מבית אך סוחפת. הגעגועים אליו גדלו, ולפעמים הייתי מוצאת את עצמי מחכה לא יותר מאשר לאורי. זה היה מסוכן, אבל גם מתוק וממחר. ידעתי שזה לא יוכל להימשך כך לנצחה, אבל לא יכולתי להפסיק את מה שהתחיל. כל מגע, כל מבט, כל מילה שלו הייתה כמו לשחרר אותי מאסוריי. ועכשיו, עם כל מה שקרה בעורבה, כל הסודות שנחשפו, אני עומדת מול השבר הגדול ביותר בחיי. אני מתמודדת עם הבחירה הקשה להילחם על המשפחה שלי, או להיכנע לתשוקה החדשה שמאיימת לשרוף אותי מבפנים. האם אורי יוכל לסלוח? האם רוני באמת מי שהוא אומר שהוא? והאם אני בכלל רוצה לדעת את התשובות? הסערה הפנימית שלי רק מתעצמת, והלב שלי לא יודע לאן ללכת. אני יודעת שאף אחד לא יכול להציל אותי, חוץ ממני. ואני עומדת בפני הדרך הארוכה, המסוכנת, והלא ודאית, שיכולה לשנות את חיי לנצח. הלילה ירד במהירות על רמת ישי, והבית שלנו עטף אותי בחשיכה קרירה, רק האור החלש של המנורה ליד המיטה האיר את החדר. הרעש היחיד שהפר את השקט היה נשימת רון, הכלב הענק שלנו, שהתנשם בעדינות על הרצפה הסמוכה. ליבי לא הצליח למצוא מנוחה. המחשבות על מה שקרה בעורבה ועל המבט של אורי, מלא הכאב והבגידה, לא הפסיקו להסתובב ברש"י. אני, דינה, בת 36, נשואה לי מהנדס אורי, תמיד חשבתי שאני בטוחה בתוך חומות הנישואים שלנו, בתוך השגרה המוגדרת שלנו.
אבל באותו ערב, כשהאמת נחשפה, הכל התמוטט. המבט של אורי, השקט הכבד, האגרוף הלבן, כל זה חרט בי כאילו הייתה פצצה שהתפוצצה בלב. הזיכרון של רוני, עומד שם בעורווה, עם ידו על כתפי, המבט המאתגר, עדיין רודף אותי. האינטימיות האסורה, התשוקה שהבעירה בי, והתחושה של כאילו אני עומדת על קצה תהום. רון, הכלב הענק, היה כמו עד חמור לסצנה המטלטלת הזאת, מגן נאמן, או אולי סמל המאבק הפנימי שלי. באותו ערב, כשאורי עזב את המקום, לא ידעתי מה יקרה בהמשך. הייתי כל כך מבולבלת, בין הרגשות הסותרים ששתפו אותי. רציתי לתקן, להסביר, אבל המילים לא יצאו. אני זוכרת איך עמדתי מול החלון, מביטה בגשם המתגלגל על הזכוכית, ומרגישה איך כל מה שחשבתי שהוא נכון מתמוטט תחת רגליי. אורי לא דיבר הרבה מאז אותו ערב. השקט שלו היה כבד, כמעט כעונש. ניסיתי לעשות את כל מה שיכולתי כדי לשקם את מה שנשבר, לשכנע אותו שאני מצטערת, שאני טעיתי, אבל גם שאני עדיין אותו אדם שהוא אהב. אבל משהו בינינו נשבר בצורה שלא יודעת אם ניתן לרפא. רוני נעלם מהחיים שלי כמעט באותו רגע. לא ענה לטלפונים, לא ענה להודעות. השקט הזה רק הוסיף למתח ולכאב. הייתי לבד, עם כל הסריטות שגרם לי הסיפור הזה, עם כל התחושות שהשתלטו עליי. היום, כשאני עומדת במטבח הקטן שלנו, מכינה לעצמי כוס חם, אני מרגישה איך כל מה שקרה מורגש עד לעצמות. אני יודעת שהדרך שלי קדימה תהיה קשה, מלאה בהחלטות קשות ומשברים. אבל הכי מפחיד אותי לחשוב על מה שהסיפור הזה אולי עוד לא סיים איתי. האם יש עוד סודות שמחכים להתגלות? האם רוני באמת היה רק מאמן כלבים, או שיש לו סיבה עמוקה יותר להופיע בחיים שלי? והאם אורי יצליח לסלוח, או שהאהבה שלנו כבר נשרפה באש הבגידה? אני עומדת מול מראה המטבח, מביטה בעצמי בעיניים, ומבינה שהקרב האמיתי עדיין לא התחיל. הלב שלי פצוע, אבל הוא עדיין פועם, ואני יודעת שאני חייבת למצוא את הכוח להמשיך הלאה בשביל עצמי, בשביל אורי, ובשביל רון, הכלב שנמצא במרכז הסערה הזאת. הסיפור שלי רק מתחיל, והעתיד מלא בערפל. האם אצליח לשרוד את הסופה? האם אהיה מסוגלת להתמודד עם האמת, לא משנה כמה כואבת? רק הזמן יגיד, אבל עכשיו אני כאן, עומדת על הסף של משהו גדול ומשנה חיים. הימים שחלפו מאז אותו ערב בעורווה היו מלאים בשקט כבד ומתח מתמשך, כזה שצובע כל רגע בחיים שלי בגוונים של עצב ובלבול. אני, דינה, בת 36, אישה שנראית מבחוץ רגועה ושלמה, מתמודדת עם סערה פנימית שלא נותנת מנוחה. כל פעם שאני מסתכלת על אורי, אני רואה בעיניו לא רק כאב, אלא גם קיר של קרירות שהקשר שלנו נדמה כאילו מתמוטט דרכו. אני לא מצליחה לשכוח את המבט שלו ביום ההוא, עיניו שהיו מלאות בחוסר אמון, והשתיקה הכבדה שהייתה כעונש. אני תוהה איך משהו שנראה כל כך יציב, כל כך בטוח, התפרק כל כך מהר. האם הייתי יכולה למנוע את זה? האם אפשר היה לסגור את הפערים לפני שהפכו לתהום? גם אורי וגם אני נתקענו בתוך שקט מתוח, לא יודעים איך להתחיל לדבר, איך לתקן את מה שנשבר. אני מרגישה את עצמי מתרחקת, אך במקביל כל כך רוצה לשמור על מה שנשאר. כל מגע בין שנינו מלא במשקל של כל מה שלא נאמר, וכל מבט הוא כמו מבחן שצריך לעבור. התחושה הזאת של חוסר אונים מלווה אותי בכל מקום. אני מתעוררת בלילה עם דפיקות לב מהירות, חושבת על רוני ועל הסודות שלו, על הפיתוי שהרגשתי כלפיו ועל התשוקה שהובילה אותי למקום שבו אני נמצאת היום. האם הייתי צריכה לעצור בזמן? האם האהבה שלי כלפי בעלי באמת לא הייתה חזקה מספיק? חוץ מזה, יש את רון, הכלב הענק שלנו, שמהווה סמל למתח בין שני הגברים האלה בחיי, אורי ורוני. הוא מרגיש את המתח בינינו, ואני יודעת שזה משפיע גם עליו. בכל פעם שהוא נובחה או מתנהג בצורה מתוחה, אני מרגישה את הלב שלי נשבר קצת יותר. אני מנסה למצוא דרך להתמודד, להתחיל לשקם את הקשר, אבל כל צעד מרגיש כמו הליכה על חבל דק. אני חוששת שהפחדים והספקות שלנו עלולים להרוס את מה שנשאר. מה אם אני לא מספיק טובה? מה אם הסודות והכאב שנחשפו הם יותר מדי לשאת? ובכל זאת, בתוך כל הכאב והבלבול, יש בי גם תקווה. תקווה שעם הזמן נצליח לדבר,
להבין, ואולי אפילו לסלוח. אני לא יודעת איך זה יקרה, ואני לא בטוחה אם זה יקרה בכלל, אבל אני מוכנה לנסות. הסיפור שלנו עדיין לא נגמר, ואני עומדת מולו עם כל הפחדים והתקוות, מנסה למצוא את הדרך קדימה. האם האהבה תנצח? האם נוכל לבנות מחדש את מה שנשבר? השאלות האלה מעסיקות אותי כל הזמן, ואני יודעת שהתשובות לא יגיעו בקלות. אבל אני חייבת להאמין. להאמין שיש עוד תקווה, שיש עוד דרך לתקן את השברים, ולמצוא שלום בלב. כי אם לא אאמין, מי יעשה זאת עבורי? הערב ירד בשקט, אבל הלב שלי סוער כמו סופה עזה. אני, דינה, עומדת מול דלת הבית ברמת ישי, ידיי רועדות ואני מרגישה איך כל חלק בגופי מתמלא במתח שלא ידעתי שקיים בי. אחרי כל מה שעברנו, אחרי כל השקט הכבד והכאב, פתאום קיבלתי הודעה מפתיעה. רוני כתב לי, אני צריך לדבר איתך. דחוף. היום בערב, בבית הקפה בשוק הצפון. אל תתני לאף אחד לדעת. ההודעה הזו הפתיעה אותי עד עומק נשמתי. איך הוא מעז לפנות אליי עכשיו? אחרי הכל, אחרי הבגידה, אחרי הכאב, אחרי הבגידה שהרסה את ביתי? אבל בתוך הלב שלי חיי סקרנות מסוכנת, משהו שהלך וגדל מאז אותו ערב בעורבה. ידעתי שאני צריכה להיזהר, אבל התשוקה לדעת מה מסתתר מאחורי המסקים, מאחורי המילים, הייתה חזקה מדי. אני נכנסת לבית הקפה הקטן בשוק הצפון בחיפה, המקום שקט ומואר בנורות חמות, מלא בריכות של קפה טרי ועוגות ביתיות. רוני כבר יושב בפינה, לבוש בחולצת כפתורים כהה ומעיל אור שחור, העיניים שלו נראות עמוקות ומסקרנות. הוא מזמין אותי לשבת עם חיוך מעורפל, כזה שגורם לי להרגיש כאילו הוא מחזיק סוד שאף אחד אחר לא יודע. ברגע הראשון, אני מנסה לשמור על קור רוח, אבל הלב שלי דופק חזק והראש שלי מתמלא בשאלות. למה הוא כאן? מה הוא רוצה ממני? האם הוא באמת שונה ממה שחשבתי? הוא מתחיל לדבר בקול רגוע, מלא בפתיחות מפתיעה. אני יודע שהכל נראה כמו סיפור שחור. דינה, הוא אומר, אבל יש דברים שאת לא יודעת, סודות שהסתירו ממך. אני לא הגעתי אלייך במקרה. זו לא סתם פיתוי או משחק. יש למשחק הזה משמעות עמוקה יותר, ואני חייב שתביני את זה לפני שיהיה מאוחר מדי. המילים שלו מזזות אותי. אני מרגישה איך כל מה שחשבתי שאני יודעת מתערער, איך הקירות שסביבי מתמוטטים. הוא מספר לי על דברים חשאיים, על סודות שמסתתרים מתחת לפני השטח, על אנשים שהשפיעו על חיינו מבלי שידענו. הוא מדבר על משימה שהוטלה עליו, על סיבה אמיתית שהביאה אותו לחיי. אני מרגישה את הלב שלי מתמלא בתערובת של פחד, סקרנות וכאב. כל מילה שלו פותחת פצע ישן, מציתה אש שלא יודעת אם אוכל לכבות. ואני עומדת שם, מול האיש שסיבך את חיי, ומבינה שהסיפור שלנו רק מתחיל להסתעף למבוך מסוכן ומשתנה. האם אצליח להתמודד עם האמת? האם אהיה חזקה מספיק לשמוע אותה? או שהסודות האלה יחריבו את מה שנשאר מהחיים שלי? אני לא יודעת, אבל אני יודעת שאי אפשר לברוח מזה. הרגע הזה, בבית הקפה בשוק הצפון, הוא נקודת מפנה שהכל ישתנה אחריה. ועכשיו, כשאני מסתכלת לתוך עיניו של רוני, אני יודעת שמה שיקרה הלאה יכול לשבור אותי או להציל אותי. השאלה היא באיזו דרך אני אבחר ללכת? האוויר בבית הקפה היה טעום במתח כשהקשבתי למילותיו של רוני, שמילאו את החלל סביבנו כמו ענן כבד של סוד אפל. הוא הביט בי בעיניים מלאות עומק, כאילו ראה מעבר למה שהצגתי לעולם, והבין את כל השברים והפחדים שלי. דינה, הוא החל בכל שקט אך מלא עוצמה. אני לא פה כדי להרוס את חייך, אלא כדי לחשוף את האמת שאת חייבת לדעת. זה לא סתם סיפור על בגידה או תשוקה, זה משחק מסוכן, שבו אנחנו כולנו בובות. נשמתי התכווצה. לא יכלתי להאמין למילים שנשמעו מפיו, משחק מסוכן? מה הכוונה? הוא המשיך לספר על ארגון חשאי שפעל בעבר באזור, על אנשים עם אינטרסים אפלים שהשתמשו בו ובאורי, בלי ששנינו הבנו, כחלים במשחק שלהם. רוני היה שחקן בתוך המערכת הזאת, נשלח תחת מעטה של מאמן כלבים, אבל המטרה האמיתית הייתה רחוקה ממה שחשבתי. אני נשלחתי לעקוב אחרי אורי, הוא לחש, הוא לא רק מהנדס פשוט. יש לו קשרים, מידע שהוא לא שיתף איתך,
מידע שגורם לו להיות מטרה. ואני הייתי שם, כדי להגן עליו, או לפחות לנסות. המילים האלה נחתו עליי כמו פצצה. אורי, האיש שאני אהבתי, היה מעורב במשהו מסוכן, ואני לא ידעתי כלום. כששמעתי זאת, הרגשתי כאילו עולמי התהפך. כל מה שחשבתי שאני יודעת על בעלי, על חיי, על משפחתי, היה שקר. רוני הסביר שמה שקרה בעורבה, כל המתח והתשוקה בינינו, היו חלק מהטקטיקות שלו לשמור על קשר איתי, כדי לוודא שאני לא בסכנה. אבל גם הוא לא ידע הכל, והסודות שעדיין תמונים עמוק בתוך העבר של אורי ושל הארגון, היו מסוכנים מדי לחשוף כרגע. את צריכה להיות זהירה. דינה, הוא הזהיר, הם לא יפסיקו עד שיקבלו את מה שהם רוצים. כמו אורי, נמצאת בלב הסרה. התחלתי להרגיש איך כל הרגשות שסחבתי חודשים רבים, הבגידה, הכאב, התשוקה, מתערבבים עכשיו עם פחד עמוק ובלבול. מי אני בתוך כל המשחק הזה? במה באמת יכולתי לסמוך? ואיך אוכל להגן על מה שחשוב לי כשאני לא יודעת מי האויב ומי החבר? רוני המליץ לי לשמור על אורי ולנסות לשוחח איתו, לגלות את האמת מישב. הוא הוסיף שהוא מוכן לעזור, לא כי הוא רוצה לחזור, אלא כי הוא יודע שהסכנה אמיתית, ושאנחנו צריכים לעמוד יחד. הביטחון שחשבתי שיש לי בבית נשבר לרסיסים, ואני עומדת עכשיו על סף מציאות שאני לא מוכנה לה, עם סכנות שמתחבאות מאחורי כל פינה. הסיפור שלי הפך למבוך של סודות, תשוקות, ומאבקים פנימיים, שבו כל צעד יכול להיות מכריע. ובאותו רגע, כשאני מסתכלת על רוני, אני מבינה שמה שהיה נראה לי פעם כה פשוט אהבה, משפחה, יציבות הפך לסיפור מורכב, מסוכן ומטלטל, שבו אני חייבת לבחור את דרכי בזהירות, כי כל טעות עלולה לעלות בי ביוקר. התחושה בתוך גופי הייתה כאילו אש בוערת בי מבפנים, אש שלא ידעתי אם היא תשרוף אותי או תאיר לי את הדרך. אני, דינה, עומדת במרכז סערה שלא רק מערערת את חיי האישיים, אלא גם מאיימת לפורר את כל מה שחשבתי עליו כיציב ובטוח. הסודות, התשוקות, המשחקים הנסתרים, הכל פרץ עכשיו על פני השטח ברעש אדיר, והלב שלי לא יכול להכיל את כל הכאב והמתח. רוני, האיש שגרם לי כל כך הרבה כאב אך גם הפך למפתח לאמת, הסתכל עליי בעיניים מלאות רצינות. אין דרך חזרה פשוטה, דינה, הוא אמר. מה שקרה בינינו בעורבה היה רק ההתחלה. את נמצאת בתוך מערבולת של אינטרסים, סודות ורגשות שעולים על גדותיהם. הרגשתי איך כל מגע של זיכרון מהעורבה, המגעים, המבט, הקרירות של טבעת הכסף מתעצם עכשיו, הופך למעין מטען חשמלי שפוגע בכל חלק בי. זה לא היה סתם רגע של תשוקה אסורה, אלא פרק ראשון בסיפור מסוכן ועמוק, שבו אני, אורי, ורוני הפכנו לשחקנים במשחק שאין לו חוקים ברורים. המחשבה על אורי, האיש האהבתי, שנמצא עכשיו בלב סוד כה גדול ומסוכן, גרמה לי להרגיש פגיעה וחסרת אונים. האם הוא באמת מי שחשבתי? ומה עשיתי כשנתתי לרוני להיכנס לחיי? כל רגע איתו היה כמו הליכה על חבל דק, בין תשוקה להרס. רוני הוסיף, בקול עמוק ומלא תוקף, הם לא ייקחו בשבי רק את אורי, אלא גם אותך, דינה. את המטרה הבאה שלהם. חייבים להיזהר, להישאר חזקים. התחושה הזאת של סכנה מתקרבת, של עולם הפל שמתחבא מאחורי החיים הרגילים, כבשה אותי. הרגשתי איך הלב שלי מתכווץ, איך המתח מתפשט לכל איברי, ואיך המאבק הפנימי בין הרצון לשמור על המשפחה לבין הפיתוי לגלות את האמת הופך בלתי נסבל. הסיפור שלנו הפך למערבולת פיראית, שבה כל צעד עלול להיות צעד אחרון, וכל מילה סכנה. העורבה, רוני, אורי, רון, כולם חלק מתמונה גדולה ומסוכנת שאני רק מתחילה להבין. ואז, כשחשבתי שהכל כבר הגיע לשיאו, קיבלתי הודעה מסתורית בטלפון. הפגישה הבאה שלך תחליט את גורלך. הזהרי במי את צומחת. הלב שלי עצר לרגע. העולם שלי התמוטט, ואני עומדת מול מציאות חדשה, שבה כל רגע הוא מבחן, וכל בחירה יכולה לשנות את הכל. האם אצליח לשרוד את הסופה? האם אהיה חזקה מספיק להתמודד עם הסודות והכאב? או שהכל יישרף באש האמת, ואראה את כל מה שבניתי נופל לאפר? השאלות האלה מעסיקות אותי, ואני יודעת שרק הזמן יגיד. אבל אני לא מוכנה לוותר. לא עכשיו. לא על כלום. הסיפור שלי רק מתעצם,
והדרך קדימה מלאה בסכנות, תשוקות וחשיפות. וכל צעד שאני עושה מקרב אותי אל הקצה, אל נקודת האל חזור. הסערה שסחפה אותי בשבועות האחרונים הגיעה לשיא חסר תקדים, ואני עומדת על סף החלטה שיכולה לשנות את חיי לנצח. אני, דינה, בת 36, אישה שחשבה שהיא מבינה את עולמה, מוצאת את עצמה בתוך מערבולת של סודות, תשוקות ומאבקים שלא תכננתי לעולם להתמודד איתם. הלב שלי כבד, המחשבות רצות במהירות, והעתיד נראה כמו מעורפל ומסוכן. ההודעה המסתורית שקיבלתי, הפגישה הבאה שלך תחליט את גורלך. הזהרי במי את סומכת, הפכה את כל מה שחשבתי שאני יודעת לסחרור של ספקות וחששות. מי יכולתי לסמוך עליו עכשיו? אורי, בעלי, האיש שהקדשתי לו את חיי? או רוני, האיש שסחף אותי לעולם האפל הזה עם סודותיו והבטחותיו? הלב שלי מתוח בין אהבה, בגידה, פיתוי וכאב. אני עומדת בחדר שקט בבית ברמת ישי, לבושה בסמלה צמודה וצבעה עמוק כמו יער ירוק, שמבליטה את הכימורים שלי ומעניקה לי תחושה של כוח אבל גם פגיעות. עיניים מחפשות תשובות, אך הן מוצאות רק עוד שאלות. על הרצפה מונחות נעלי האור השחורות עם העקבים הדקים, שבימים האחרונים הפכו לסמל של המאבק הפנימי שלי בין היציבות לבין התשוקה. רון, הכלב הגדול והמגן, שוכב לצידי, מניח את ראשו על ברכי כאילו מבין את המורכבות של הרגע. אני מרגישה את חום גופו, את הנאמנות שלו, ואת הקשר הייחודי שנוצר בינינו, קשר שמסמל את הנאמנות והאמת בתוך כל הכאוס שסביבי. העתיד עומד לפתוח בפני דלתות חדשות, מלאות בסכנות אבל גם בהזדמנויות. אני יודעת שהפגישה הקרובה תכריע אם אצליח לשמור על מה שנותר ממשפחתי, או אם הכל יישבר ויתפורר. האם אצליח למצוא את האמת בתוך כל השקרים? האם אהיה חזקה מספיק לעמוד מול הסודות שעתידים להתגלות? אני לוקחת נשימה עמוקה, מרגישה את הקרירות של האוויר על אורי, ואת המתח שזורם בכל נמבנים. הסיפור שלי, שהתחיל כשיגרה שקטה ויציבה, הפך למסע מסוכן, מלא תשוקה, בגידה ואמת נוראה. הכל עומד להשתנות. ואני עומדת, מוכנה להתמודד עם מה שיבוא, עם כל הכאב, הסכנות והאפשרויות. כי עכשיו אני יודעת, לא משנה מה יקרה, אני לא אהיה עוד האישה שהייתי פעם. הסיפור שלי רק מתחיל.